שלום וברכה, צופים יקרים, אני רוצה לספר לכם סיפור נפלא, לראות כמה אדם צריך להשתדל על הפרנסה שלו, אבל לא להגיד, שמע, אם אני אעשה ככה, בטוח אני אעשיר, ואני. בואו תשמעו. היה יהודי אחד, יהודי פשוט, שהיה גבאי בבית הכנסת. גבאי בבית הכנסת, אחראי, מי עולה לתורה, איפה יושבים, לטפל בכל הסידורים של בית הכנסת. יום אחד מגיע לאותו בכנסת, מגיע איזה עשיר אחד גדול. והוא מגיע לשם, מכבדים אותו בוודאי בכבוד הראוי לשבת, נותנים לו לעלות לתורה. הוא עולה לתורה, הגבאי אומר, שמתנדב, 180 אלף דולר. כולם שם, בקושי נותנים חי, 26, 30, פתאום בא אחד, שם שם חבילה, כולם שם היו בשוק. טוב, וואי וואי, חביבי, לא כל יום בא דבר כזה. מגיע מוצא שבת, הוא ניגש לבית של הגבאי, מוציא לו צ'ק, רושם לו 180 אלף דולר, נותן לו, אומר, בבקשה, אפשר קבלה? אומר לו, אני לא יודע לחתום. אומר לו, מה אתה לא יודע לחתום? גבאי בכנסת כזה לא יודע לחתום? אני לא יודע לחתום, מה אתה רוצה לעשות? תגיד לי, אתה חושב, אתה צוחק עליי? מה זה הדברים האלה? זה לא מקובל עליי? אני אדאג שיפטרו אותך. הלך לבד של בית הכנסת, אומר, אתם לא מתביישים? מה זה, גבאי לא יודע לחתום? אני בא נותן כאלה סכומים, אני יותר לא אדרוך פה יותר. אמרו לו, מה פתאום אדוני שיר? ברגע זה אנחנו מפטרים אותו. תביא, אנחנו נדאג. בקיצור, מסכן הגבאי הזה, בגלל העשיר הזה שהוא צמח בו כל כך, אמר, חבל שהגיע, חבל שבא. פיתרו אותו מה בכנסת, לא יודע לחתום. היה חותם עם האצבע. מסכן, למחרת בבוקר הוא קם, מובטל. הוציאו אותו מהתפקיד שלו בגלל שהוא לא יודע לחתום. כולו יושב בדיכאון בבית, אשתו אומרת לנו, מה? אמר לה, זה, מה אני אעשה? לא יודע לחתום, לא יודע כלום, מה אני רוצה שאני אעשה? לקרוא, לא יודע. אמרת לו, מה? מה פרנסה בידי הקדוש ברוך הוא, למה הם מפרנסים אותנו? בוא תיקח כמה דברים, תתחיל למכור בשוק, תצא עם איזה שולחן קטן, למכור כמה דברים, שמי יעזור, תעשה השתדלות. הוא לוקח איזה שולחנון קטן, שם עליו כמה מוצרים, מוכר. ביום הראשון מוכר, נגמר לו בכמה שעות, ביום השני נגמר לו בפחות. צ'יק צ'אק, הוא מתחיל להגדיל את הבסטה שלו, שולחן יותר גדול, כמה שולחנות, חביבי, תוך תקופה קצרה באדם, נהיה לו כבר חתיכת בסטה. הוא כבר התחיל לעבור לבדים, התחיל למכור בדים, לקח איזה חנות קטנה, מוכר ומוכר ומוכר, בקיצור, תוך תקופה קצרה באדם הזה, נהיה בעל מפעל בתחרושת הענק לייצור בדים, ביבוא ושיווק, בקנה מידה עולמי. נהיה עשיר גדול. יום אחד מגיע אליו איזה עשיר גדול שרוצה לעשות קנייה, קניית חייו. רוצה לקנות בדים בסכומי עתק. הוא מגיע אליו, רושמים חוזה, הוא מגיע לפגישה בשביל לסגור את העסקה, ואומר לו, טוב אדוני, תחתום פה בבקשה. אמר לו, אני לא יודע לחתום. אמר לו, מה אתה לא יודע לחתום? אחד כמוך, עשיר כמוך, כזה בקנייה נדע לו, מי בעל מפעל לא יודע לחתום? אמר לו, אחי היקר, מה הייתי חותם? אם הייתי יודע לחתום, עד היום הייתי נשאר גבאי בבית הכנסת. לא הייתי פה עכשיו. אחים היקרים שלי, לפעמים אדם, הקדוש ברוך הוא, זרוק אותך מאיזה מקום. אתה אומר, מה אני יודע? אין לי כלום, אין לי תואר, אין לי כלום. אני בקושי יודע לקרוא, לכתוב, אין לי משכל, אין לי שום דבר. לא יודע כלום מהחיים שלי. מה אני יכול להרוויח? אח שלי היקר, אחותי יקרה, אנחנו עושים רק השתדלות. בראש השנה כל אחד מאיתנו נכתב לו כמה הוא ירוויח. תעשה סלטות באוויר, לא יגיע לך שקל יותר, שקל פחות. כמו שאומרים חז"ל, אם כל הגנבים שבעולם יבואו וירצו לגנוב לך, אם כל העשירים שבעולם יבואו וירצו לתת לך, לא יהיה לך שקל יותר ולא שקל פחות ממה שהקדוש ברוך הוא כתב לנו. החפץ חיים המשיל את זה למשל אמר, משל למה הדבר דומה? אדם שיש לו חבית יין, יש שם 50 ליטר, והוא רוצה שיהיה לו יותר. מה הוא החליט הגאון הזה? במקום שיהיה ברז אחד, אמר אני אוסיף עוד 3-4 ברזים וככה יהיה לי הרבה יין. טיפש. אתה פשוט תגמור את היין הרבה יותר מהר, אבל הכמות של היין תישאר אותו דבר. אדם לפעמים אומר, שמע, אני אעבוד בעוד עבודה, אני אעבוד בלילה, אעבוד בוקר, אעבוד צהריים, אעבוד שישי, אעבוד רחמנא ליצלן שבת. מה לעשות? אתה יודע, זה קשה, זה המחיה היום? חייב לעבוד בשבת, זה 200%, זה חבילה של כסף. אח שלי היקר, לא תקבל שקל, אתה רק תפגע עם הכסף הזה של השבת, תפגע בכסף הכשר שלך שגם הוא ילך. נכון, צריך השתדלות, צריך לעבוד במקום מסודר, לעשות את השעות, אבל לא להשתגע אחרי הכסף. לעשות את ההשתדלות המוטלת עלינו בשביל לצאת ידי חובת השתדלות, אבל לדעת שהפרנסה היא מלמעלה. אנחנו את ההשתדלות שלנו הולכים לעבודה בשביל להיות צינור לקבל את הכסף, אבל בזה להתלות שהכסף בא דרכנו,
אם זרקו אותך מהעבודה, היא תיפתח לך דלת הרבה יותר טובה. אם זרקו אותך מהעבודה, יבוא לך ישועה ממקום אחר. לא לסמוך על אדם, לא על אף אחד בעולם. לדעת שפרנסה היא מלמעלה. לא צריך שתגיע למכור את המשפחה, למכור את כל המסביבך, עוד עבודה ועוד משמרת ועוד משמרת. לא צריך שתגע, לעשות את המוטל עלינו ולפתוח בקדוש ברוך הוא שפרנסה משמיים. והעיקר זה הברכה. שאין ברכה, אתה יכול להרוויח עשרות אלפי שקלים בחודש, והכסף ייגמר לך בשנייה ולא תרגיש מאיפה ולהישאר בחובות. שיש ברכה, אתה יכול להרוויח מינימום לחיות באושר ולא יחסר לך שום דבר. איפה הברכה? אמונה בקדוש ברוך הוא, בוודאי, אבל שמירת שבת. שמירת שבת, שבת היא מקור הברכה. אדם שלא שומר שבת, לצערנו, הכסף שלו הוא כסף לא מבורך. אדם שעובד בשבת, רחמנא ליצלן, הכסף שלו הוא לא מבורך, הוא מדביק גם את הכסף הכשר, והכסף הזה, לצערנו, ילך. ופשוט לא יישאר לאדם כלום. אדם ששומר על השבת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים ונח בשבת. אנחנו שאנחנו שומרים שבת, אנחנו אומרים שאנחנו מאמינים בבריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא נח בשבת, ממילא הקדוש ברוך הוא נותן לנו שפע וברכה. יהי רצון שנזכה לפרנסה טובה ולברכה בכל מעשי ידינו. אמן.